שלום לך, כאן שוב חזקיתור עיניים. לכבוד השנה החדשה, רציתי לומר לך כמה מילים. הרבה אנשים אומרים לי שבזכותי הם למדו לקבל את השונה מהם. אז תשמע, לא צריך לפקוס מחה בכדי לקבל את השונה. אלא מה? כל מי שנראה אחרת ממך או חושב אחרת ממך, אפשר גם לקבל אותו איך שהוא. אז בואו יחד נקבל עצמנו לקראת השנה החדשה קבלה טובה. כל בן אדם אנחנו נדבר איתו בשמחה, בסבלנות, וכל בן אדם גם נקבל אותו איך שהוא נראה. וגם כי גם אם הוא חושב אחרת ממך, אז גם תיקח בחשבון שאתה שונה ממנו. וככה אין לנו שנה טובה ומבורכת. ממני חזקי.